יורם? אז אני מאוד שמח שניתנה לי ההזדמנות לדבר על הספר של יורם שחר, כבוד חירות ועמד ישרים, סיפור חיבורה של הכרזת העצמאות, גם כי יורם חבר טוב וגם כי הספר הוא ספר מאוד חשוב. ככותרת, כמו שהייתי צריך לספק כותרת, אז הייתי קורא לספר הזה ספר של פעם בחיים, לא ספר של פעם בחיים של יורם שחר, אלא ספר של פעם בחיים של הכרזת העצמאות. הספר בהחלט אחד השיאים המחקריים של יורם שחר, הוא עבד עליו במשך שנים, אבל היו ליורם עוד שיאים, ויהיו ליורם עוד שיאים. להכרזת העצמאות אני חושב שזה השיא מבחינת העבודה המחקרית עליה. יום ההשמעה שלה, ה' באייר, ד' באייר היה אולי יום יותר מרכזי בחייה, אבל זה הספר הסמכותי ביותר, אני מעריך שיכתב על הכרזת העצמאות, לא רק שנכתב עד היום, אלא גם שיכתב. ואני אנסה להציג את הספר בקצרה, בלי לרדת הרבה לפרטים ולדוגמאות מחוסר זמן, הדרך הכי טובה להגיע אליהם, זה פשוט לקרוא את הספר שנגיש וזמין לכולנו. לפני שיורם נכנס לפרויקט על כתיבת הספר, אני חושב שהיו שתי גישות מחקריות עיקריות להכרזת העצמאות. גישה אחת שנפוצה בקרב משפטנים, ועוסקת יותר במשמעויות המשפטיות, החוקתיות, העכשוויות של מגילת העצמאות, של הכרזת העצמאות. עד כמה ההכרזה מהווה איזשהו מקור נורמטיבי, עד כמה היא מהווה השראה פרשנית, באיזה אופן נעשתה האינקורפורציה החלקית שלה בתוך המשפט החוקתי הישראלי, האם ראוי לעשות אינקורפורציה מלאה שלה למשפט החוקתי הישראלי בדמות החקיקה של הכרזת העצמאות כחוק יסוד, או האמירה המפורשת שמפנה אליה כמבוא לחוקה לעתיד. אז יש על זה הרבה כתיבה של משפטנים. יורם לא עושה את זה, אבל הספר שלו יכול באופן עקיף להיות רלוונטי בהקשרים האלה. ככל שהמעמד של ההכרזה בחוקתיות הישראלית תתחזק, אז אותם אנשים שחושבים שהאופן שבו היא נוסחה, הכוונה המקורית שמנסחה, יש לה חשיבות, עשויים לפנות לספר של יורם ולעשות בו שימוש. ככל שיינתן לפירוש כאורג'ינליסטי, נגיד במושגים אמריקאים, כך יעשה שימוש בספר של יורם בהקשר הראשון הזה. גישה שנייה נפוצה להכרזת העצמאות, כורכת את ההכרזה, את הטקסט של ההכרזה באופן חזק, עם עצם ההחלטה להכריז ועם אירוע ההכרזה. הדבר הזה, הגישה הזאת, היא גישה שנפוצה בקרב היסטוריונים פוליטיים, היסטוריונים דיפלומטיים, היסטוריונים צבאיים, שמנסים להבין מה הוביל להחלטה להכריז בשלב שבו הוכרזה הקמת מדינת ישראל, אל נוכח התפתחויות גם בזירה הפנימית, ספקות בקרב המנהיגות הפוליטית והמנהיגות הצבאית, וגם במערכת היחסים הגלובלית באו"ם ובארצות הברית ובברית המועצות וכו'. אז נכתב הרבה בכיוון הזה, גם זה לא הפרויקט של יורם, אבל אצל יורם יש גם משהו שיכול להיות רלוונטי לפרויקט הזה. אחד הממצאים המעניינים של יורם הוא שאליהו אילת, שהיה נציגנו בוושינגטון, נציגה של ישראל המתהווה בוושינגטון, שיתף את הצוות של הנשיא טרומן בנוסח של ההכרזה על בסיס איזושהי הבנה, הוא בעצם לא שיתף אותם בנוסח כפי שהוכרז, אלא באחד הנוסחים שהסתובבו קודם לכן. ויורם דן גם בזה במעלה את השאלה עד כמה ההצגה האחרת הייתה עשויה לשנות את ההחלטה של טרומן לתמוך בהקמת המדינה באותו רגע. הוא מאוד צעיר לא להסיק מסקנות, אבל אלה שני תחומים מרכזיים במחקר שיורם לא בנה את הפרויקט שלו, לא במסגרתו של הראשון ולא במסגרתו של השני. מה שיורם כן עשה בספר זה היסטוריה של ניסוח הכרזת העצמאות. מה היה המהלכים שהובילו לניסוח הסופי של הכרזת העצמאות, מה היו האופציות הנוספות שהיו על השולחן באותה תקופה. יורם עושה את זה, התחיל את זה, את המהלך הזה במאמרים קודמים, בשיחות עם הרבה אנשים במהלך השנים, והמסכת השלמה שכוללת הרבה חלקים שלא נחשפתי אליהם בעבר מופיעה בספר הזה, שמאורגן סביב שני שערים, שני חלקים. השער הראשון הוא שער הנוסחים, שהוא ציר הזמן
מטיוטה לטיוטה עד הטיוטה הסופית, מחקר קפדני של הציר הזה. השער השני הוא שער הנושאים שעובר על ציר הטקסט של ההכרזה, ממשפט למשפט, מפסקה לפסקה, מההתחלה ועד הסוף. ציר הזמן זיהה עבורנו את רצף שלם של טיוטות שלא את כולם הכרנו, את חלקן הכרנו מזה שנים, את חלקן הכרנו בעקבות הפרסומים הראשונים של יורם, את חלקן הכרנו רק עם סיום העבודה על הספר עצמו. במסגרת הזאת יורם קיבל החלטה אסטרטגית, אני חושב, מאוד חשובה ונכונה ובעלת משמעויות, לא לעשות רק גניאולוגיה של מאיפה בדיוק הגיע כל ניסוח בטקסט הסופי, אלא איזה עוד טיוטות היו על השולחן, גם טיוטות שלא היו על הציר שהוביל בסופו של דבר לניסוח של הטיוטה הסופית, אלא טיוטות שהונחו על השולחן והורדו מהשולחן, גם אותן בחן יורם, הנוסח של אור כהן, הנוסח של לאוטר פרח למשל. זה חשוב מאוד, כי זה מאפשר לנו גם לקבל תמונה יותר רחבה וגם לקבל היסטוריה שהיא לא ההיסטוריה של המנצחים, אלא ההיסטוריה של כל מי שהשתתף בשיח וכל מי שניסה להשפיע על השיח. עכשיו, בציר הזה, בציר הטיוטות, מעבר לזה שיורם יוצר לנו את הציר המלא הזה, המחקר הקפדני שלו ביחס לכל אחד מהטיוטות מאפשר לנו למקם כל טיוטה במקום הנכון שלה בזמן, לתקן טעויות שלו במחקר לגבי חלק מהטיוטות, הזזה של שבועיים, שלושה, שמועד הכתיבה של טיוטה לפעמים משנה לנו את כל התמונה של מי השפיע על מי, ויכולה להפוך את הבנת הדברים. העבודה של יורם בציר הטיוטות, שאר הנוסחים, גם מאפשרת לנו להבין מי באמת היה מעורב בניסוח של כל טיוטה, למשל נוסח החמישה, מה התרומה של שרת, להבדיל מידה התרומה של חבריו או שותפיו לוועדה, לניסוח. אז יש הרבה מאוד חשיבות לעבודה שיורם עשה לנו בשער הנוסחים, בציר הזמן של הטיוטות, ויש גם חשיבות לעבודה שיורם עשה עבורנו בציר הטקסט, בשער הנושאים, כי כאן יורם בעצם פורס בפנינו ביחס לכל אחת מהפסקאות של ההכרזה, מה היה ונבחר, מה היה ולא נבחר, ואנחנו מקבלים מגוון רחב של אפשרויות לדברים שהיו על השולחן ולא נבחרו, ואנחנו ננסות בעזרת יורם להבין מדוע הם לא נבחרו, ואחרים אולי יכולים בעתיד, כאשר ירצו להבין מה המשמעות החוקתית של ההכרזה, לחשוב מה נכון לעשות איתם. למשל, יורם מראה לנו בצורה מאוד ציורית נרטיבים היסטוריים שונים שהיו על השולחן. הנרטיב שאנחנו מכירים מההכרזה הוא לא הנרטיב היחיד שהיה על השולחן, ונרטיבים שונים מתחילים בנקודות זמן שונות, מדלגים על נקודות זמן שונות, מרחיבים ביחס לתקופות מסוימות ופחות ביחס לאחרות. למשל, השאלה של ההבטחה האלוהית, איך משלבים אותה בסיפור המקראי או לא משלבים אותה בסיפור המקראי. הגלות, איך משלבים אותה בדרך, במהלך של ההיסטוריה היהודית. ואנחנו מגלים פה מגוון עשיר של אפשרויות ביחס לכל אחד מהנושאים האלה. אנחנו כמובן מכירים את השאלה של השילוב של האל בהכרזה, צור ישראל, זה סיפור קלאסי שכמובן גם יורם מרחיב עליו, אבל הוא לא היחיד, חשוב להבין. אחד הדברים המעניינים שלא חשבתי עליהם עד שקראתי את הספר של יורם, הפנייה לערבים. לאיזה ערבים פונים? האם פונים לערביי גבולות החלוקה, לערביי המנדט, לערביי המרחב המזרח תיכוני כולו? באיזה סגנון פונים? האם בסגנון של איום, בסגנון של ציפייה, בסגנון של בקשה, באיזשהו סגנון יותר ניטרלי? מה בדיוק מציעים לערבים? למשל, האם מציעים להם להיות אזרחים או לא? החלטת החלוקה לא מחייבת, למשל, שערביי המדינה היהודית יהיו אזרחי המדינה היהודית, אז מה עושים במועד הכרזת העצמאות? האם מציעים להם להיות אזרחים? מעודדים אותם לא להיות אזרחים? לא מתייחסים לשאלה?
מה מידת ההגנה שיציעו למיעוט. אז סט שלם של נושאים נחשף בפנינו בשאר הנושאים. חייב להבין שמה שיורם עושה הוא לא היסטוריה אינטלקטואלית של התנועה הציונית. לא, הוא לא פורס בפנינו בצורה מלאה ורחבה את כל הגישות הרעיוניות שהתגבשו במסגרת התנועה הציונית. רבים לפניו עשו את זה, זה פרויקט עצום מכדי שניתן יהיה לעשות אותו במסגרת ספר אחד. מה שהוא עושה, אבל זה כן לחבר את הרעיונות האלה לניסוח ההכרזה. זאת אומרת, במקומות שבהם יש בטיוטות השונות של ההכרזה ביטוי לעולם אידיאולוגי ציוני כזה, עולם אידיאולוגי ציוני אחר, הדברים האלה באים לידי ביטוי חזק בתוך הספר. בעצם יש פה חיבור של כל העולם הרעיונות של התנועה הציונית לניסוח של ההכרזה, שזה נראה תרומה מאוד יפה. עכשיו, אני שואל את השאלה, למה הם צריכים לחכות למעלה מ-70 שנה עד שיכתב הספר על הספר הסמכותי על הכרזת העצמאות? בתקופה הראשונה מי שכתב היו בעיקר אנשים שהיו מעורבים והיה להם אינטרס בעניין. אנשים שהיו שותפים לניסוח, אנשים שהיו עוזרים של אנשים שהיו שותפים לניסוח, אנשים שהיו חברים, בני משפחה. אז קיבלנו הרבה מאוד כתיבה שאין לה יומרה, נגיד, אקדמית, אובייקטיבית, מחקרית. ואני חושב שמה שהקשה בהמשך הדרך זה גם כובד המשימה, לעסוק בנושא כל כך חשוב וצריך אומץ, אני חושב, וגם כי לא הניחו לנו את הדברים על מגש הכסף, לא הניחו ליורם את הדברים על מגש הכסף. קודם כל, בארכיונים לא מוצאים את כל הטיוטות, צריך לחפש את הטיוטות, וחלק מהטיוטות המעניינות לא נמצאות. זה נובע חלקית מזה שלא היה ברור לגמרי בשלב של המעבר מיישוב למדינה, מה פרטי ומה ציבורי, מה ראוי שימצא בארכיונים ממלכתיים, ומה הוא קניין פרטי, וזה גם עלה לידי ביטוי אחרי זה בידי מאוד משפטיות, שחלקנו נחשפנו אליהן. וגם בעלי העניין מאוד בלבלו. זאת אומרת, הם הציגו דברים כעובדות שהיה צריך לחפור הרבה. כדי להבין שהן לא בדיוק העובדות היחידות שאפשר להבין ממה שקרה שם באמת, וחלק מהמקרים הן בכלל לא יכולות להיות העובדות, כי הן סותרות ראיות חזקות. אז דבר ראשון שנדרש מיורם, אני פה מסכם בארבעה דברים שנדרשו מיורם כדי לכתוב את הספר הזה, הדבר הראשון זה עבודת בלשות. עבודת בלשות ארכיונית מהסוג שפעם הייתי אומר שרק נתן ברון ידע לעשות, נתן ברון זיכרונו לברכה, אבל גם יורם שחר. אולי כמנחה של נתן למד גם מנתן, וגם ידע הרבה בעצמו קודם, ובאמת עשה לנו עבודה מאוד מאוד מדויקת לאיתור הטקסטים השונים, להבנה מי כתב איזו הערה בשוליים, מי נכח בחדר, מה קרה במהלך אותן 24 שעות, איפה כל בן אדם נמצא ואם הוא היה יכול להיות בחדר או לא היה יכול להיות בחדר. אז זאת עבודת בלשות מאוד משמעותית. דבר שני שיורם הביא לנו זה את היכולת להבין לעומק באמת את עולם הרעיונות של התנועה הציונית. אני חושב שרוב המשפטנים לא מסוגלים לעשות את זה. יש אנשים שיודעים לעשות את זה, אבל הם בדרך כלל לא משפטנים. ומצד שני, האנשים שהם לא משפטנים מסוגלים להבין את זה, לא מסוגלים להבין את המשמעויות הדקות המשפטיות של ניסוחים במסמך כמו הכרזת העצמאות. אז הכרזת העצמאות היא גם מסמך בעל משמעויות במשפט הבינלאומי. מי שלא מבין מהו המשפט הבינלאומי, ומי שלא מבין מה יכולות להיות המשמעויות החוקתיות העתידיות עבור המדינה, מדינת ישראל לא יכולה לעשות את זה. ויורם היה מסוגל להביא גם את ההבנה של המשמעויות המשפטיות. ודבר אחרון, גם לספר את זה כסיפור טוב. זאת אומרת, יש לנו שני סיפורים קולחים, הסיפור הקולח של הטיוטות, הסיפור הקולח של הטקסט, והחיבור היפה ביניהם, כל אלה יוצרים באמת עבור הכרזת העצמאות ספר של פעם בחיים. זאת אומרת, לא נכתב עד היום ולא ייכתב מהיום. אני מעריך, היו לי קצת צריכה עם אסף לחובסקי, אני חושב שתמיד יכולים להתגלות דברים חדשים, שיתגלו קצת דברים חדשים, אבל אני די בטוח שהם יהיו בשוליים ולא במרכז, והם לא ישנו לגמרי את התמונה, אולי קצת יעדנו כמה מהנקודות. אז זה ספר של פעם בחיים עבור הכרזת העצמאות, ואחד תעשי עם המחקרים של יורם שחר, ואני מאחל לו שיהיו לו עוד סיום. תודה רבה.